На этой неделе Израиль подвергся не только физической, но и информационной атаке. Социальные сети полнятся фальшивыми новостями, включая вымышленный обстрел Храмовой горы, поддельными фотографиями и даже призывами голливудских звезд выразить поддержку народу Палестины. Объективность отсутствует и в заголовках международной прессы, в очередной раз выставляющей Израиль агрессором в нынешнем витке эскалации насилия. С нами в студии Даниэль Померанц, гендиректор некоммерческой организации Honest Reporting. Здравствуйте. Шалом. שלום נועה. דניאל, אנחנו רואים סיקור בעולם. אנחנו רואים כותרות שלנו בתור ישראלים מאוד קשה לראות את זה. אנחנו אומרים, זה לא מה שקורה פה. למה זה קורה? למה הכותרות יוצאות ככה בכלל? כי יש איזה מה שנקרא נרטיב בחול. זה הסיפור, מה קורה פה. מה בעצם כותבים עלינו? כותבים... איך מציגים את הסבב הזה של ההסלמה, שהוא הסלמה מאוד ברורה, אנחנו העברנו לילה במקלטים, איך מציגים את זה בעולם? הם מציגים את זה ככה. הסיפור הוא הנרטיב הוא שכל הזה התחיל בזמן שהשוטרים ישראלים פרצו לתוך אל-אקצא והתחילו לעקוף את המוסלמים שמתפללים שם. ואז כל מה שקרה מאז זה סוג של הגנה עצמית. גם הטילים, גם הירי, גם החמאס, גם רשות הפלסטיני. כל הזה זה איכשהו סביר. כי... הם התחילו. כן, הם התחילו, כי ישראל התחיל, וזה איכשהו מגיע לנו. אבל אנחנו מדברים לא רק על הרשתות חברתיות, ששם אנחנו כבר לצערי מורגלים לסילוף עובדות, לתמונות מזויפות ולמסע שכנוע של הפעילים הפלסטינאים, שזה מה שקורה בישראל. ואנחנו מדברים איתך על אתרי חדשות שמציגים כותרות של... בכהונתו של נתניהו נהרגו איקס פלסטינאים. נכון מאוד. זאת הכותרת שמופיעה באתר חדשותי. נכון מאוד, ובגלל זה מאוד חשוב שאנחנו נצא לדרך לעולם ונדבר גם האנשים, גם ברמה הרשמית, גם ברמה האנושית, לדבר גם עם מנהיגי העולם וגם עם האוכלוסיות. כי אם אנשים לא שומעים ממנו, אז הם לא שומעים את הסיפור, והם כן שומעים מהצד השני. כשאנחנו מדברים על הסברה הישראלית, אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד היבטים, יש ארגונים בינלאומיים שפועלים בכל מיני מדינות, בארצות הברית בין היתר. אתה מגיע משם, אתה מכיר היטב את תחום הפעילות הזאת. איך באמת זה נראה בפועל? כשאתה מגיע לארצות הברית, אתה רואה באמת את ההסברה הזאת? אתה רואה את הפעילות הזאת? בקטנה, אבל אני אגיד לך מה, אני מתראיין בלי סוף בשעות האחרונות, ב-24 שעות האחרונות. זה הרבה, והרבה פעמים הם מזמינים אותי לרעיון זום בעולם, כי אומרים, אין לנו מישהו, או אנחנו ביקשנו מהשגרירות, והם אמרו שלא פנויים, והם עסוקים. ונראה לי שאנחנו כישראלים, כעם ישראל... כלומר, הם פונים לגורמים רשמיים, ואומרים להם, אנחנו עסוקים כרגע. אני חושב שאנחנו לא תפסנו כמה זה חשוב. זה צריך להיות עדיפה ראשונה. צה"ל והגנה עצמית זה גם עדיפה ראשונה, אבל גם תקשורת זה צריך להיות עדיפה ראשונה. ואין שום תירוץ מי צריך להתעסק בזה? המדינה, צה"ל? גם וגם. שדובר צה"ל כן עושים עבודה. כן, גם המדינה, גם הצה"ל, גם השגרירות, גם האנשים אישיים, גם ישראלים, גם יהודים בחו"ל. מאוד חשוב שאנחנו נצא לדרך ונדבר, כי זה משפיע על המצב שלנו בטווח ארוך. בסיטואציה הנוכחית, יש פה פספוס של הטיימינג הנכון להתחיל להסביר מה זה, למשל, מה קורה באמת בשייח' ג'ראח. אנחנו רואים קמפיין של כוכבי הוליווד שכותבים דברים שבו, זה רחוק מהמציאות שנות דור. לדעתי יש פספוס בטיימינג של 73 שנים, אבל צריכים להתחיל פה ועכשיו ולהתאמץ כמו שצריך. זה כי מה זה אומר להתאמץ? כל אחד שיודע אנגלית צריך לעלות מה הציוצים? גם באנגלית, גם בעברית, גם ברוסית, גם בכל שפה, בכל מדינה, וגם ברמה הרשמית וגם ברמה האנושית. אני חושב שהכי חשוב שאנחנו נהיה מודעים לזה שהסיקור העולמי זה לא מה שאנחנו חושבים פה. בסיקור העולמי ישראל באמת תוקפת, נבל כזה, וזה משהו די חמור, זה עמוק. אפשר לומר שהפלסטינאים והחמאס במקרה הזה מנצחים בזירה התודעתית? כן, הם ממש טובים בתקשורת. הם מספרים סיפור על מה שקרה, ובונים סיפור, בונים מערכת, וזה נשמע הגיוני.
ואנחנו שומעים אפילו מהגורמים בחו"ל, שהם מדברים על שני הצדדים, ששני הצדדים צריכים להירגע ולהפסיק. זו התגובה שקיבלנו מהשגרירות ארצות הברית, כן, לא מהשגרירות, אלא מהנציגים של הממשלה. באופן שטחי זה נשמע יחסית סביר, אבל באופן יותר עמוק זה אומר שישראל עומדת באותו הרמה כמו ארגון טרור, כמו חמאס, וזה מה שקורה בעולם. הם אומרים, אתה יורה, הם יורים, זה אותו דבר. אבל זה לא אותו דבר. צריך להסביר את זה, וצריך להוציא לפועל מצלמות לכל דבר שקורה, לכל נזק שאנחנו סובלים, לכל מבצע שאנחנו עושים. אני שמעתי כל מיני סיפורים מצה"ל על דברים מאוד חמורים שקרה לנו. אני ביקשתי מעובדות, מצילומים, מהכל, והם אומרים, אין לנו צילומים, זה לא חשוב לצלם. אז אנחנו צריכים... אנחנו האזרחים? אנחנו אזרחים וגם מדינה, אבל אני חושב שזה משהו בסיסי. אני לא רוצה להאשים אף אחד, כי כולם עובדים קשה מאוד, במיוחד בצה"ל. אבל אני חושב באופן עמוק אנחנו לא מבינים כמה זה חשוב וכמה זה יכול להשפיע עלינו בהמשך. למשל, בהאג, הם תובעים בישראל לפשע נגד אנושות. זה המילה שמגדירה את השואה, וזה מה שהם אומרים לגבי ישראל. והם יכולים לנצח אם לא מבינים את הסיפור הנכון, וישראלים צריכים להבין שהם לא מבינים את הסיפור הנכון, וכמה זה חמור והפוך על הפוך. דניאל פומרנץ, תודה רבה, זה נושא חשוב, ואני סבורה שאנחנו נחזור לדבר עליו בתקווה בימים הרבה יותר שקטים. כמובן, כן. כל אחד יכול באמת לתרום בשפה שהוא יודע, ברשתות שהוא משתמש בהם, בשביל לסקר את מה שקורה בישראל באמת. תודה рада. תודה רבה, נועה. На этом наша программа подошла к концу. Мы с вами встретимся на канале Кнессет ровно через неделю. Всего наилучшего.